כתוב מלחמה לשם במלאק מדור דור. במלחמת היצרה במלאק, דוד המלך הגיע לדרגה וליבי חלל בקרבי, דהיינו הוא המית את היצרה שלו. דוד המלך זכה להמית את היצרה שלו לגמרי, אבל זה לא נחלת הכלל, זה לא הדרגה של כל יהודי יכול באמת להרוג את היצרה שלו. זה לא הדרגה של יהודי רגיל, זה צריך להיות צדיק מיוחד מאוד. הבחירה שלנו זה לרגעים תבחננו. אנחנו כל הזמן יכולים עכשיו, יש ניסיון, חס ושלום, לדבר מה שאסור לדבר או לא לדבר. אז יש בחירה. אז זה כאן ועכשיו. יש ניסיון להסתכל, לא להסתכל. זה כאן ועכשיו. יש ניסיון עכשיו ללמוד, לא ללמוד, להתבטל. זה הבחירה שיש לנו. וגם צריך המון סייעתא דשמיא. שנזכה לעמוד בניסיונות. בעזרת השם, לעשות מה שצריך. וחלילה וחס לא לעשות מה שאסור. אז פה שייך לבוא ולשאול מי המנצח במלחמת היצר הרע. אבל באמת זה לא דבר ברור. אתה יכול לראות פה יהודי עכשיו הרגע לא מת, פתאום תקף לו היצר הגדול ופתאום הוא מבטל. עכשיו הוא הצליח להתגבר, לא להסתכל, ועוד רגע הוא שוב לא מצליח. אז פה לא רואים מי מנצח. פה אתה רואה, יהודי מנצח, פה אתה רואה, היצר המנצח, אתה לא רואה. אז תראו צור רבותיי, מי באמת המנצח במלחמת היצר הרע? מי שמחזיק כלי קרב ביד. מה זה אומר? אתן לכם דוגמה, רבי נתן במכתבים, יש לו ספר מכתבים נקראת עלים לתרופה, שזה באמת עלים לתרופה, כשמו כן הוא. עכשיו הוא ממחיש לנו עד כמה צריך ללחם. זה אומר למשל ב-18, אדם מתפלל שחרית או מנחה או ערבית, 18, כן? הוא אומר, הוא כותב שם, תתחדש, תחזיר את המחשבה לסידור, לכוון פירוש המילות אפילו 100 פעם ב-18-1. יש לנו 19 ברכות, יוצא יותר מ-5 פעמים, יוצא המחשבה בברכה אחת, ו-5 פעמים תחזיר אותה. רבותיי, בואו נדבר מעשי. אנחנו יודעים, אם יש התעוררות הלב, אתה רואה הולך, אז אתה בעניינים, אתה מתחיל לראות שאתה כבר לא בעניינים, אז יאללה, תגמור, יאללה. אם אדם עוד לא התייאש מעבודת השם, אז הוא אומר, טוב, היה שחרית, לא התפלל, במנחה אני כבר אכוון. הוא כבר רואה בהתחלה שלא הולך לא לכוון, קשה לו להחזיק ראש, אומר, תעזוב, מנחה נתחיל. נכון? אני צודק? לא. זה לא ככה, רבותה. אנחנו צריכים לדעת, זה לא עבודה קלה מה שאני מדבר פה, אבל בכלליות, לקח את זה כל אחד במקום שלו. שלדעת מי המנצח את היצר הרע, מי שעדיין נלחם. מי שעדיין לא הרים דגל לבן ליצר הרע, מי שעדיין לא חתם קבע ליצר הרע, אתה המנצח. בכל נושא ונושא בתורה, בכל התרי"ג מצוות ומדרבנן ומנהגים של ישראל, תמיד לדעת לזכור טוב טוב, אבל מה האמת? האמת, יהודי צריך לשמור על עיניים, יהודי צריך לשמור על הפה, יהודי צריך להתפלל בכוונה, יהודי צריך לשמור על הזמן, למלא אותו עם תורה, תפילה, מעשים טובים. אבל תורה אתה לא מצליח, אבל תזכור את האמת, תמשיך ללחם בכל צורה שאתה יכול. אם במעשים, ואם לא במעשים, אז לפחות תרצה את האמת. לפחות, אבל אני רוצה. התורה, אתה לא מצליח דבר מסוים. אתה לא מצליח לשמור עיניים. אבל תדע את האמת, מה כתוב בתורה, אומרים את זה כל בוקר וערב, ולא תטוח לבבכם ואחרי עיניכם. אני צריך לשמור על עיניים. אז כמה שאתה נכשל, אבל תדע, נכשלתי, אני לא בסדר. אז מה צריך לעשות? צריך לעשות תשובה. וכן, להשתדל לשמור. זה מה שצריך לעשות. ואז אתה נקרא המנצח.
אפילו בינתיים אתה הרבה נכשל עדיין, אבל עדיין אתה מחזיק ראש, אבל אני צריך לשמור עיניים. אני יודע, זה לא בסדר. אז כל פעם אני מבקש לך, אבא, תמחה לי, שאני מסתכל. מבקש, אבא, תעזור לי. אני יודע, צריך לשמור, תתן לי את הכוח לשמור. ואין דבר כזה, אין יהודי שלא יכול קצת לשמור. כל אחד יכול. אז תשמור כמה שאתה מסוגל. זה נקרא, אתה מנצח במלחמת היצר. מי המנצח? שאתה לא מרים דגל לבן ליצר, אתה מרים ידיים לקדוש ברוך הוא, שואת לך קיוויתי השם. אז אתה המנצח. אתה רואה יהודי תלמיד חכם, מתענג על לימוד התורה, ואתה רואה, אתה רחוק מזה. קודם כל תאריך את זה. אשריך שאתה זוכה, וגם אני רוצה לזכות. יש לך בן תלמיד חכם, אל תסתפק בזה שיש לך בן תלמיד חכם. תגיד, גם אני אבא, גם רוצה להיות תלמיד חכם. אבל במציאות זה בינתיים רחוק מאוד, אבל תרצה. תרצה את זה, תשתוקק לזה. תגיד, אבא, אני רוצה. אבותיי, אני אספר לכם סיפור מדהים, סיפרתי את הסיפור הזה מסתם מאות פעמים כבר. אני אספר לכם כמו ששמעתי את זה פעם ראשונה, ויש כמה גרסאות לסיפור. אני שמעתי את הסיפור הזה, היה יהודי יקר בבני ברק, שהקים כולל ברסלב, בחוב אלשך, קראו לו נתן צבי קניג עליו השלום, היום הבן שלו, הוא נפטר לפני 20 וכמה שנים, 22, עכשיו יהיה היוקצת שלו, אחרי סוכות הוא נפטר באופן פתאומי בגיל 57, הוציא 57 ספרים, עשה הרבה נפש בשביל לימוד התורה, היה בעצמו תלמיד חכם גדול, על כל פנים, נפטר ככה באופן פתאומי, אחרי סוכות, היה לי בחב זין, יהיה היוקצת שלו, חב זין תשרי. אז אני שמעתי ממנו את הסיפור, אחר כך מצאתי כמה גרסאות, אבל הנקודה הזה היה אחד מהראשונים, אבל האחרונים של הראשונים. כולם בטח שמעו על השם, רב מנחם רקנטי. אחרים אומרים רקנטי, זה אותו הדבר. רב מנחם רקנטי, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו, ועל כל ישראל אמן, יחידה ששכחתי לסגור, הוא בגיל 5 ההורים שלו דאגו לו למלמד, אז לא היה תלמוד תורות, זה סיפור לפני כ-500 שנה, קצת יותר. הוא היה מהראשונים, אבל האחרונים של הראשונים, שהאחרונים גם הכיר אותו. אבל אנחנו רצמתי, הוא היה שר התורה, חיבר רבותיי 82 ספרים, כמניין שנותיו. אבל שיפשבו סיפור מדהים. הוא נכנס, הורים שלחו אותו למלמד תורה בגיל 5. הוא נכנס למלמד, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל הוא היה לו ראש אטום וסתום. וכמה שהמלמד ניסה להסביר לו, הוא לא הבין כלום. והילד מנחם קיי הגיע הביתה אותו יום שהוא ניסה כל היום להבין והמלמד ניסה להסביר לו ולא הצליח להבין מה הוא עשה עד שהאימא הכינה לו ארוחת ערב הוא ישב בפינה ובכה לקדוש ברוך הוא אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה חנן למיתך חוכמה בינה ודעת רבונו של עולם, אני רוצה לזכות לכתרה של תורה אני רוצה שתתן לי הבנה בתורה ביום השני הוא הגיע למלמד אותו דבר, מה שהיה ביום הראשון היה ביום השני. אז גם בערב הגיע הביתה שוב עד שאמא קורא לו לארוחת ערב, הוא ישב ובכה ובכה שהקדוש ברוך הוא יעזור לו ביום השלישי, יגיע לתלמוד תורה, שיבין מה שמלמד, מלמד אותו תורה. אבל רבותיי זה לא קרה. וככה שבוע ימים הוא לא הבין כלום. כל השבת הוא בכה וביקש מהשם, אבא אני רוצה לזכות לכתרה של תורה. הגיע שבוע שנייה, מה שהיה בשבוע הראשונה היה בשבוע שנייה. מה שהיה בחודש הראשון היה בחודש השני, מה שהיה בחצי שנה הראשונה היה בחצי שנה האחרונה. וככה עבר עליו עד יום הבר מצווה, נהיה בר מצווה כבר, ועדיין נשאר אותו דבר כמו יום ראשון. הוא התחתן, יש לו כבר ילדים, הילדים מצליחים, הוא לא מצליח.
הוא והראש שלו אטום וסתום, לא מבין כלום. אבל הוא לא מתייאש. הוא יום יום מתפלל לשם, מבקש מהשם רחמים, אבא אני רוצה לזכות ללמוד תורה, להבין אותה, ולמד אותה לאחרים ולקיים אותו. אבל לא קורה כלום. עד מתי? עד גיל 80 רבותיי. לא טעיתי, 8-0, לא 1-8, רק 8-0. עד גיל 80 היהודי הזה מנחם היה גור במארץ כפול 8, מדורייתא ומדרבנן. אבל במשך 75 שנה היהודי הזה רוצה ומתפלל ולא מוותר ולא מעניין אותו מה קורה. זה מה ששם עושה, זה עניין שלו, אבל מה אני? אני יודע, אני יהודי, כל יהודי זה קודשא בריך הוא וישראל ואורייתא אחד. כל יהודי יש לו חלק בתורה. אני רוצה את החלק שלי, אני לא אוותר עליו, למה שאני אוותר? בעולם יש לו את כל היכולות. אבו איסאי הוא מספר באחד הספרים, הוא חיבר 82 ספרים כמניין שנותיו. בגיל 80 הוא מספר, הוא ישן במיטה, ופתאום בלילה מופיע, מופיע לו בחלום מישהו, לא, הוא לא כותב מי, אם זה ליאור הנביא, אם זה, זה צדיק, אם זה מלאך, לא יודע. מישהו מופיע לו בחלום, שאותו אחד שיפיע לו בחלום היה לבוש בגדים מכף רגל עד ראש כולו לבן, בכוס מים, ואמר לו, בני מנחם, כי תשתה את הכוס מים. אני אליהו אומר, אולי בסוגריים, אולי זה כנראה סביר להניח, היה באירוע של מרים כנראה. והוא בירך שהכל נהיה בדברו בחלום, שתה את הכוס מים בחלום, בבוקר הוא קם, כל התורה כולה העיר לפניו. שבעולם נתנו עוד שנתיים, הוא חיבר 82 ספרים על כל התורה כולה. שנתיים, 82 ספרים. עד גיל 80, כמו השיש כבר הריבין. התקרה כבר הריבין מרוב שהסבירו לו, אבל הוא לא הבין. וברגע אחד בעולם הוריד לו את הפקק, ונתן לו כזה סייעתא דשמיא. אתם שומעים? זה נקרא, מי ניצח? רב מנחם, כי הוא ניצח. נהיה שר התורה. רבינו אריה הקדוש מביא אותו בקבלה. אשלה הקדוש מביא אותו. מרן בית יוסף מביא אותו. הרמב"ם מביא אותו. אין פוסק אחד כמעט. ואין בעל מקובל כמעט מגדולי ישראל הגדולים האמיתיים שלא מביאים אותו. בהלכה ובקבלה ובדרוש ומה. נהיה שר התורה. ברגע שבעולם מחליט, פותח לו מעיינות התורה, אז הכל רץ. הכל זה תלוי סייעתא דשמיא. אבל איך זוכים לסייעתא דשמיא? שאתה לא, שאתה מאמין בבורא עולם שהוא כל יכול. והדבר הזה שדיברנו עכשיו רבותיי, זה שייך לכל דבר, לכל נושא. יש לכל אחד כאילו סוגים של יצרים, שמצד הטבע באמת אין לך כוח להתגבר, באמת אין לך כוח. אבל תעזוב את עצמך, זה לא קשור אתה. מה שנדרש ממך, אני רוצה. זה האמת וזה מה שאני רוצה. אבל אין, אני לא צריך לדעת איך, אני לא צריך לעזור לבורא עולם לעזור לי. לא צריך לתת לו עצות, אני רק צריך דבר אחד, לרצות מה שהוא רוצה ולסמוך על סייעתא דשמיא. ועד שזה לא קורה, אני לא אוותר. למה שאני אוותר? תראה, אנחנו כבני בן אדם, אנחנו כבני אדם עם דרך ארץ, אז כל אחד מבין בפרט המבוגרים, לא נבקש להורים שלנו דבר שלא ביכולתם. בפרט דברים מעל ומעבר יכולות. אבל מי שאנחנו כהורים, משתדלים מעל ומעבר היכולות שלנו, כן? אז מילא, אתה... יש לך דרך ארץ לפני אבא, אמא, אתה לא תבקש דברים שזה מעל ומעבר היכולות שלהם, אבל לצבור עולם אין את המציאות הזאת. הוא כל יכול, אל תוותר לו. אל תוותר לו. והוא רוצה את זה, שלא תוותר. תהיה חזק בדעתך, זה ככה יהודי, כמו שהתורה אומרת, ככה יהודי צריך. אני רוצה ככה. אני לא אוותר לך. ככה מדי דברי בו, אני נזכר עכשיו בסיפור שהיה עכשיו מפורסם קצת בעלונים, סיפור מדהים.
זוג הורים חרדים, חיו 11 שנה, ולא היו להם ילדים. ועשו כל מיני טיפולים יקרים, עד שכל הרופאים פה אחד אמרו להם, חד משמעי, הם לא יכולים להביא ילדים. אמרו להם במילים אחרות, חבל לכם על כל השקעה, על כל אגורה שחוקה, על כל שנייה, חבל לכם להשקיע, זה לא יקרה. מצד הטבע זה לא יקרה, חבל לכם, כמו שאומרים, תתייאשו, עזבו. תרימו ידיים ותעזבו את זה. רוצים, תאמצו ילד. זה מה שעשו. אחרי הרבה שנים של הגיעות ותרחות וכספים, ולחכות בתורים וכו' וכו', התייאשו, הרימו ידיים וזה עושה. פסיקו. כל אמרו, רבנים אמרו, אם הרופאים אומרים ככה, חבל, חבל על הכסף. טוב. אימצו ילד, תינוק, שכוח, פסיון נצא. עוד לא רוצה, עולה. הכל בנים, חינכו את הילד, בדרך היהדות, שלחו לו תלמוד תורה חרדי, בגן, הגיע לכיתה שעשו מסיבת סידור. וכל ילד במסיבת סידור עושים תררם גדול כמו שצריך, עושים במה, משיבים אותם על הבמה, עושים כל הילד כתר, מביאים רבנים, ההורים מגיעים, סבים וסבתות מגיעים, בקיצור. הילד הזה, המאומץ, שהגיע הביתה באותו יום עם הסידור, הוא אמר לאבא שלו, אבא, עכשיו שקיבלתי סידור, אני יודע להתפלל, אני אתפלל שיהיה לי אח. הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע שהוא מאומץ, לא יודע כלום. ילד, מה הוא יודע? נו, אבא ככה בליבו, ככה, צחק ככה, כאילו, נו. אז אמר לו, בסדר, נו, אדרבה. בוא נראה את הכוח שלך, אדרבה. בקיצר, הבויסה לא יומן, כי סופה אחרי 9 חודשים נולד אח. נולד באח, נולד. בטבעיות. מה נצח? מי שמחזיק כלי קרב ביד. כתוב, מה זה? רבינו מביא את התרגום שיעקב אבינו אומר ליוסף הצדיק שנותן לו את שכם שהוא קיבל את זה בחרבי ובקשתי אומר התרגום בתפילה בתפילה ובקשה מי שמחזיק כלי קרב ביד אומר רבינו מה זה הכלי קרב של היהודי זה הפה שלך אל תסתכל על היכולות שלך, אל תסתכל איזה מוח יש לך, אל תסתכל איזה לב יש לך, אל תסתכל איזה שרירים יש לך, זה לא תלוי בך, אז זה קשור. בעולם כל יכול, יכול להיות אדם הרשע הכי גדול, רחמנא ליצלן, לא מצד שהוא רוצה להיות רשע, מצד היצרים שמתגברים, מצד כל מיני ניסיונות שעובר בחיים. ועזוב את זה, מה אתה עושה חשבונות? מישהו ביקש ממך להיות מנהל חשבונות של בורא עולם? עורך חשבונות? אל תנהל את העניינים, אתה תהיה תם וישר, תפנה לבורא עולם. אבא, יש לי יצרים גדולים כאלה, אני לא מסוגל להשתלט עליהם, אין מה לדבר. אבל אתה בעולם, אתה שבראת אותי, נתת לי יצרים כאלו, נתת לי כאלה ניסיונות, אתה יכול לעזור לי לעמוד בהם. אני לא יכול לעמוד בהם. בכל יום ויום יצרו של אדם מתגבר עליו, בכל יום ויום יצרו של אדם מתחדש עליו, אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, לא יכול. הגמר אומר בפרע, אתה לא יכול בולו. אבל הקדוש ברוך הוא יכול. אז איפה הבחירה שלנו? זה הבחירה. שאתה בא ומבקש. מה היה הבחירה שלנו? מנחם רקנטי, שלא ירד מהעץ. אני רציני, אבל אני רוצה. אבל מה אתה רוצה? תגיד לי, תגידו רבותיי, בגיל 60. ועדיין, והוא עושה השתדלות 60. 55 שנה הוא מתפלל ומשתדל, עדיין לא הצליח, יש עוד סיכוי? מצד הטבע, מצד ההיגיון, אין שום סיכוי. אני מצד ההיגיון, היית אומר, מנחם, תתייאש, חבל לך. חבל, מה אתה סתם? מה אתה מתעקש, אתה רוצה לעבור עם הראש דרך הקיר?
אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול, למה שאני אתייאש? יש לי אבא כל יכול, למה שאני אוותר לו? למה שאני אתייאש? אני לא אתייאש, אני לא אוותר. הוא כל יכול. איי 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 רבו ישי, מה נצח? מי המנצח במלחמת היצרה? מי שמחזיק רגל ביד. הוא לא מרים רגל לבן ליצרה, הוא לא משתכנע, הוא לא מתייאש. יש בי יכולות, היכולות שלי אני רוצה. רבי נתן כותב ככה רבותיי, הכלל הוא, זה הלשון שלו פחות יותר, הכלל הוא שאין שום יוש בעולם כלל. כל זמן שאתה זוכר בורא עולם ואתה רוצה להתקרב אליו, אפילו עובר ימים ושנים הרבה ואתה מתפלל, סייעת ונשמעיה, ואני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה להיות איש כשר, רוצה להיות כרצונך, ואתה לא רואה שזה קורה. ומה אתה כן רואה שקורה? פחד אימי מה הוא אומר שם, וזה מציאות מה שקורה לה. הוא אומר לא רק שאתה לא זוכה, אלא עוד אתה נהיה יותר גרוע. הוא אומר לא די שאתה לא מתקדם, אלא אתה מוסיף חטא על פשע. זה המצב. אז בוודאי שיש איוש. אומר לא. אומר לא, אל תתייאש. והוא גם לא אומר לך מוסר סימן שאתה לא רוצה באמת. לא, אתה כן רוצה באמת. וזה ניסיון עכשיו מה שאתה עובר, שלא רק אתה לא תראה שום התקדמות, עוד אתה רואה מצב הפוך, אתה עוד יורד, נהיה יותר גרוע. מה הוא אומר? תמשיך לרצות. ואם אתה תמשיך לרצות, הוא אומר בטוח, ב-100%. אז בסוף אתה תזכה לתשובה שלמה, בסוף אתה תזכה לצאת בכל השפיות שלך, בוודאי הוא אומר, הוא אומר בוודאי בלי ספק אתה תזכה לחזור בתשובה שלמה. רק על ידי הרצון לבד. רק על ידי הרצון לבד. יש לפעמים מצבים שהבן אדם לא מסוגל לעשות כלום. יש אמרה ידוע, והאמרה הזאת זה לא, זה טעות שחושבים שזה מאמר חזל, זה לא מאמר חזל, זה אחידה אמר את זה. אחידה, זכותו יגן ירנו, אמר את המשפט הזה. אין דבר העומד בפני הרצון. גם פה הרבה טועים במשפט הזה. שמעתי, משתמשים את זה בצבא. אין כזה דבר, לא יכול, שלא רוצה. יש בזה משהו, זה לא מופרך לגמרי, יש בזה משהו. אבל רבי נתן שואל, תלמידו המובהק, הוא לא מביא את המשפט הזה, אין דבר עומד בפני הרצון, אבל כן הוא מביא את המשמעות של המשפט. אז אני מביא את המשפט, בגלל זה משפט שכל אחד מוחשי יותר. הוא אומר, מה פירוש אין דבר עומד בפני הרצון? יש 1001 דברים שעומדים בפני רצון האדם. לא, אני אתן לכם דוגמה, בזמן הקומוניסטים עם מחשמם. כן? יום אחד דופקים מהקג"ב, דופקים בדלת של יהודי שם ברוסיה וקוראים איפה אבא? אבא יבוא. טוב, אבא ידע כבר מי הגיע, הוא ידע לאן מביאים אותו, שהוא לא ידע לאן מביאים אותו, ולך תדע אם הוא מוכן לחזור פעם. אז במסירות נפש הוא רץ מהר לקח תפילין, שם את זה באיזשהו מקום מסתורי בגוף, אם זה בתוך הגרביים, אתה לא יודע איפה, קיצור. ולוקחים אותו איפה שלוקחים אותו, ומכניסים אותו בינתיים למעצר, וכמובן בודקים אותו. ואם תופסים שיש לו תפילין, מקבל מכות רצח, שעד סוף ימיו לא שוכח מהמכות האלה. כן? ולקחו לו את התפילין. עכשיו מגיע בוקר רבותיי. היהודי הזה רוצה להניח תפילין? יש ספק? עד כמה בסולם מאחד עד עשר? איזה זה אתם נותנים לו? עשר. סירות נפש, הרי הוא ידיים יתפסו אותו, יקבל מכות רצח, או יריעה ישר ויעבור אותו במכות. אז למה הוא לקח? ובאמת הוא מוכן למסור נפש, שהוא רוצה עד כדי ככה בסירות נפש, רוצה להניח תפילין. הוא יכול להניח תפילין? אז מה אתה אומר לי, אין דבר עומד בפני הרצון? הנה, יש לך דבר, עומד בפני הרצון.
כבר סתרנו את כל המשפט הזה. בטח שיש דברים עומדים בפני הרצון, אומר רבי נתן. זאת אומרת, יש הרבה דברים בחיים לא נותנים לך. אדם 70-80 שנה, כל יום קם, 4-3 לפנות בוקר או 2 לפנות בוקר, ויש לו סדר, הולך למקווה, ועובר תיקון חצות, יש לו את התהילים שלו ואת החוק ישראל, וכו' וכו' וכו'. בלל בנצח אמר, ככה 70-80 שנה. עכשיו לא עלינו, לא עליכם, שהשם ישלח רפואה שלמה לכל חולי ישראל, מדברים מה שהיה בעבר. קיבל אירוע מוחי, הורדם מונשם עכשיו בבית חולים. תגידו רבותיי, היהודי הזה כבר לא רוצה להמשיך את הסדר חיים שלו? סדר יום של עבודת השם הוא לא רוצה? בטח שהוא רוצה. זאת אומרת, הוא יכול? הוא יכול, הנה, יש עוד דבר שעומד בפני רצון אתה. אבל זה משמיים גזרו עליו. זה לא ש... משמיים אדם קיבל את המעלה. אז תראה, אם אני או אתה היית אומר את זה... זה לא את הדוגמה, זה לא... זה בדיוק הדוגמה. אומר רבי נתן, יש אנוש, זה חז"ל אומרים את זה, יש מציאות של אנוש של יצר. היצר כל כך מתגבר, אתה לא מסוגל להתגבר. יש דברים עומדים בפני רצון האדם. גם מציאות של יצר הרע, לפעמים מתגבר כאילו יצרים, שאדם לא מסוגל לעמוד בפני היצר. מה דוגמה שמה? אה? נגד המציאות. מה? אני חושב שיש לו אירוע מוחין, מה שהיה פה יצר. זה לא יצר. זה לא יצר. אבל יש דברים העומדים בפני רצון האדם. אדם רוצה דברים, הוא לא יכול לקיים. אותו דבר בעבודת השם, שאתה לא חולה, אתה בריא, אתה לא בבית סוהר, אבל אתה נמצא בבית סוהר של עצמך. המוח בלב שלך נמצא בבית סוהר. אני מאחל לך שלא תבין אף פעם. אבל היות שאני מסתובב בכל ארץ ישראל, וגם מקבל טלפונים מחוץ לארץ, אז תדע לך, יש מציאות כזאת. אני פגשתי יהודי שנולד בבית חרדי, למד בתלמוד תורה חרדי, בישיבה חרדי, אפילו אחרי חתונה קצת למד בכולל, אחר כך נכנס לעסקים ועשו לו עקיצה, איבד את כל הזה, איבד את כל הכסף ואיבד גם את השפיות. הוא בכה לי שהמון זמן, חודשים על חודשים, הוא לא מסוגל להתפלל, הוא לא מסוגל להניח תלית תפילין, שאף אחד לא יבין את זה. מה תגיד? יש מצבים שאדם, בפרט בימינו אנו, הלוואי ואף אחד לא יבין את זה. אבל יש פה יהודים שיושבים ומבינים אותי מאוד טוב עכשיו. וחיכו כבר שיבוא מישהו שיגיד לנו. יש מצבים, אדם לא מסוגל לשמור על הדברים הבסיסיים. אלה שלא מבינים, אני מאחל לכם שלא תמשיכו לא להבין. אבל אם אתם רואים, יש לכם ילדים כאלו, אז תבינו אותם, ותדעו לכם, רק תחזקו אותם. רק תקרבו אותם. אל תבואו אליהם בטענות. אתם לא מבינים מה הדור הזה עובר. הדור שלנו, הזקנים הלבנים, זה משהו אחר. אבל הדור הזה, תדעו מה שעוברים, זה אנוס גמור. אנחנו היום אנוסים, הדור הזה אנוס גמור. אנוס גמור. היצרים כל כך מתגברים, שאין ביכולת של הצעיר, של הדור הצעיר להתגבר. וגם הרבה מבוגרים לא עומדים. מה שאני יודע דברים. מזעזעים, עד איכן, עד איכן. לא באים פה להתיר משהו, לא באים פה להקל. אדרבה ואדרבה, באים פה להגיד, רבותיי, אין יוש בעולם כלל. זה מה שבאים. נהפוך. נהפוך עוד באים. אם הייתי בא ואומר, חבר'ה, הכל בסדר, כל אחד יעשה מה שבראשו, הכל בסדר, יש חיזוקים. אז בשלום. החיזוקים... זה בדיוק ההפך מהמילה התרשמות. צריך לדעת, יש מציאות שאדם לא מסוגל להתגבר על יצרים. קשה לו מאוד, אבל אל תחשוב, בגלל זה מותר לך. לא מותר. כתוב, אונס רחמנא פטרי, אבל לא אונס רחמנא מתירא.
מה עליך לעשות? יש דבר שאתה יכול לעשות עדיין. הרצון. כתוב, אומרים כל ערב ואמונה כל זאת. ויוצא את עמו ישראל מתוכם, מגלות מצרים לחירות עולם. אתם שמים לב מה כתוב? כתוב פה דבר שהוא לא נכון, חס ושלום. נראה על פניו. ויוצא את עמו ישראל מתוכם, מגלות מצרים לחירות עולם. איזה חירות עולם? ואחר כך היה גלות, בבל, יוון, עכשיו אנחנו בגלות, בקרוב ל-2000 שנה. איך אנחנו אומרים דבר שהוא לא נכון כל ערב? היוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם, לא לחירות עולם. אז אומר רבי נתן, בגלות מצרים, לפני קבלת התורה, גם הרצון היה בגלות. אפילו לרצות לא יכולת. אז לא היה, אז גם הרצון, פרעה השתלט גם על הרצון של היהודי. אפילו לרצות לא יכולת. יצאנו ממצרים, בכוח וזכות משה רבינו, וקיבלנו את התורה על ידי משה רבינו, אז יצא את הרצון, יצא לחירות עולם. מאז שיצאנו ממצרים וקיבלנו את התורה, הרצון של כל יהודי יצא לחירות עולם. אומר רבי נתן, זה הפירוש, מה שאומר החידה. אין דבר עומד בפני הרצון, בפני הרצון בעצמו אין מה שעומד. לרצות תמיד אתה יכול. בכל מצב אתה יכול לרצות. הוא אומר על ידי הרצון לבד, שאתה תחזק, תזכור את בורא עולם, תזכור את התורה והמצוות, תזכור איך יהודי צריך לראות. ותגיד, זה מה שאני רוצה. וכל מה שקורה איתי בפועל זה בדיוק מה שאני לא רוצה. תעשה מחאה, תגיד בעולם זה אני לא רוצה. השטויות האלה שאני עושה, שהורגלתי בהם שנים רבות, אני לא רוצה את זה. מה אמרת? אם אתה לא רוצה, אז אל תעשה. בוא נראה אותך. אתה אומר לי מוסר, בוא נראה אותך בניסיונות שלך, אם אתה יכול לעמוד. תראה. על היצרים שלך, קצ'יק אני מדבר. אבל בוא נראה את עצמי, שאני מתגבר על היצרים שלי. אני יכול להתגבר על כל היצרים שלכם, כך. הבעיה, יש לי את המיקרון ביד, יש לי מקל, אני מקל לכולכם. גלום, גלום, כף הקלע, בסדר, מה הבעיה? זה קל להגיד את זה. אבל בוא נראה את עצמי בניסיונות שלי, מה אני עומד בניסיונות האלה. מה זה חוכמה להגיד לשני? מה זה חוכמה להגיד לשני? בוא רבותיי, נסביר לכם. יש אבא ובן. כן. האבא לא יודע מה זה לקום, הוא לא יודע מה זה לקום אחרי ארבע. ארבע כל בוקר הוא קורא לרגליים, או שלוש או שתיים. אבל הבן שלו לא יודע מה זה לקום לפני 12. כן. אבא משתגע, מה זה? אבל אתה יודע מה, אבל מה קורה הפוך? האבא לא יודע מה זה, לא עובר יום, לפחות 20 פעם כועס. והבן לא יודע מה זה לכעוס. אין לו בכלל ניסיון לכעוס. אין לו בכלל ניסיון מה זה כעוס. אז מה, תגיד לי, מה אתה, אבא, שונה מהבן שלך? ומה אתה, בן שלך, שונה מהבן שלך? אתם שתיכם לא בסדר. שתיכם אין פנינו מיפה. זה, אתה כאן כל יום מאוחר, וזה, אתה לא מפסיק לכעוס. תארי. מה שצריך לדעת, לשנינו יש תקנה. לאבא יש תקנה לצאת מהכעס, ולבן יש תקנה לקום בזמן. היי! תשועתך קיוויתי השם. בעולם יכול להוציא אותך מהכעסים שלך, ובעולם יכול לעזור לילד שלך יקום בזמן. שיקום כל יום ב-6 ולא ב-12. היי! תשועתך קיוויתי השם. לכן בכל נושא ונושא. זה הנקודה שלך. מה נצח? מי שמחזיק כלי קרב ביד, מה זה כלי קרב? מבקש, תתחנן, לדעת, יש לנו אבא גדול, כל יכול. אנחנו נמצאים פה בשביל ניסיונות. ומה העיקר הבחירה שלנו? הרצון. זה יצא לחופשי, לחירות עולם. לרצות אתה יכול. אומרים הצדיקים, מובטח לך רב יהודי. כמו רב נחמן רקנטי. הסתכלת עליו בגיל 70. היית משקיע עליו 10 אגורות שיש לו תקווה, פעם יהיה שר התורה שכל גדולי עולם יביא אותו. בקיצר, רבו איזה, על פי ואנחנו חיים היום. מהתורה שלו חיים.
כל גדולי הפוסקים מביאים אותו בהלכה, כל גדולי המקובלים מביאים אותו. מאז עד היום. היית אותו בגיל 80, היית יכול למי שיקרה לו כזה דבר? אין מציאות מצד אתם. אבל זה קרה. איך זה קרה? הוא לא הפסיק לרצות, הוא לא הפסיק להתפלל, הוא לא הפסיק להשתדל בכיוון. זכה בסוף. אתם אוקיי, כל אחד לאחר יכול. זה מה שצריכים לצאת מהימים נוראים, הסוכות. לדעת, יש לי תקווה. מה התקווה שלי? בורא עולם, זה התקווה שלי. יש לי אבא גדול בשמיים, שהוא כל יכול, ויכול לקחת על אדם הרשע הכי גדול. אבל הרשע הזה יש לו אמונה בשם, יש לו אמונה בתורה, יש לו אמונה בצדיקים. רק הוא מיואש, אומר, מה אני אעשה? כמה שאני משתדל, כמה שאני רוצה לא להיות רשע, בשום מרע ועשה טוב, אני אעשה. 20 שנה, 30 שנה אני לוחם ולוחם, לא עוזר כלום. די, אני מתייאש. אל תתייאש, למה להתייאש? אם דורשים את זה ממך שאתה תהפוך את עצמך, אתה צודק. אתה לא תוכל להפוך. אתה עם המוח והלב השירים שלך, אין לך סיכוי, אתה צודק. אבל בורא עולם יכול. ומתי הוא ייתן לך, הוא רואה, אתה לא מתייאש, אתה מאמין בו, אתה סומך עליו, ויעזור לך בסוף. הבוי סי, תקשיבו טוב, וגיליתי לכם היום סוד גדול, סוד צבאי, סוד של החיים שלנו. אבל מה? כדי, אנחנו בכל זאת בני אדם, ויש מציאות של בלי, מה לעשות? אדם שרק ילך עם העיצה הזאת, כמעט 100% יתייאש בסוף. הוא צריך משהו, צריך עידוד, חיזוק. כל הזמן לשמן את זה, שאני אחזיק ברצונות וכיסופים. אז כל הזמן תקוות ואכזבות, זה אדם לא יכול לעמוד בזה. מה יחזיק אותנו רבותיי? ברצונות וכיסופים ימים ושנים, כמו, אפילו כמו רב נחמן קנטי, שעד גיל 80 אני לא אתייאש, איך אני לא אתייאש? קשה מאוד שכל הזמן, איך כתוב, תוחלת ממושכת מחלת לב. קשה. כל הזמן לרצות, לרצות, וכל הזמן שוב להתאכזב מחדש. מאוד קשה. השמום הרבנו מגלה, העניין של נקודות טובות. אני אספר לכם את זה בסיפור, זה משל, אבל זה לא משל גם כן. רק הצורה איך שאני מספר, זה משל. ערב סוכות הזה, יום ראשון, כן? היום אנחנו יום רביעי. יום ראשון, ערב סוכות, אני בבית, שומע דפיקות בדלת. אני ניגש לדלת, עומד שם דבר, שליח, הביא לי מכתב, רשום. שואל את התא אליהו גודלשטיין, אומר לו, כן. יש לך מכתב פה, רק תחתום לי. אבל אני קצת חששתי, מה זה המכתב הזה? אמרתי, רגע אחד, תחכה, תעשה לי טובה, תחכה רגע. אני פותח בערב המכתב, קורא, יורא שם הזמנה, שאני אליהו גודלבסקי, מוזמן הערב, יום ראשון, 7 ימים, להיות בצל הדמיינותא, בצל האמונה של בורא עולם, עם 7 רועים. אמרתי, רק רגע, אדוני, אני לא יכול. אני לא רוצה פה סיפור שכמו קמצא ובר קמצא, לא רוצה להגיע היום בערב, להיכנס לסוכה ויגידו לי, אדוני, מה אתה עושה פה? אמרתי, אתה קיבלת מכתב? זה לא שלך, יש לך אחיין, קוראים לו אליה גודס, כי הוא צדיק, תמים. קיבלו בחלליו, לא קיבלו אליך. איך שאתה התנהגת כל השנה, מה פתאום, אתה חולם, יש לך אבא, שאותך הזמינו לסוכר, ובאמת, אחי, איך בכלל? היית צריך לברר את זה. אמרתי, אדוני, תחכה פה רגע, אני צריך לברר את זה, אם זה באמת אני, או זה אחיין שלי, ויש לי בני דודים. סבא שלי קראו לו אליהו, נקרא על שמו, אבל יש עוד הרבה נכדים. שנקרא עם השמו, בני דודים שלי, ואחיינים שלי. אמרת, אדוני, אני צריך לברר את זה, אם זה באמת אני. הקיצה, ראיתי את התעודה הזו שלי, ראיתי שם אשתי, תעודה הזו של אשתי, מספר טלפון אישי שלי ושל אשתי, בכל כל מיני סימנים, ראיתי זה אני. לא יכולתי להאמין, אני, איך שהייתי, התנהגתי. רק מיום כיפור, עד סוכות איך שהתנהגתי, אני כבר הבנתי שלא מגיע לי השנה שבעולם יזמין אותי.
אבל ביררתי, ראיתי, כן, אני הוזמנתי. בואי סי, תקשיבו טוב. אתם חושבים שאני מדבר קצת שטויות, אה? זה פסוק בתהילים, ותראו מה המדרש אומר. דוד המלך אומר, רבותיי, הוא מגיע לבית הכנסת, הוא אומר את הפסוק, אומרים את זה כל בוקר, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. בואו נדבר את זה בעברית המדוברת היום. מה אומר דוד המלך שהוא מגיע לבית הכנסת? אני דוד שמגיע לבית הכנסת, אומר דוד המלך, הגעתי בפרוטקציה גדולה מאוד. זו המילים הפשוטות. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. אני לא מבין. דוד המלך צריך פרוטקציה להגיע לבית הכנסת? זה לא דבר מובן ופשוט מאליו. מי אם לא דוד המלך רגל רביעי של מרכבה? מי אם לא דוד המלך רוח אפינו ומשיח השם? זה כל התקווה של כל יהודי שיתגלה משיח צדקנו. הוא צריך פרוטקציה גדולה, אני ברוב חזיך. אני לא יודע. זה לא פרוטקציה. זה לא פרוטקציה. עצם זה שהוא קם בבוקר, זה המדעיה. כן, אבל ברוב חסדך, אז זה פירוש. הגעתי לבית הכנסת. קמתי לחיים. אתה צודק, אבל אנשים לא חיים ככה. אנשים לא הבינו מה זה, אם קיבלת מכתב, ומה הסתפקת בכלל. הרי זה מצוות עשה דורייתא, שחייב לבוא לסוכה, אתה חייב לאכול שם. אבל זה, ההסתכלות הזאת היא נכונה והיא לא נכונה. יש חובה חייב, יש חובה זכות. בשם הסוכה זה חובה, אבל זה זכות השם. זה לא חובה. יש נכס ויש נכס. זה לא נכס, זה נכס. הבנתם? נכס. הבנתם מה אני מדבר? יש אנשים מהר מתפללים שחרית, באים יותר מתפללי כסף, ומתפללים מהר שיוכלו לאכול ארוחת בוקר. בעצם כל התפילה בשבילם זה נכס. צריך יהודי לדעת, זה זכות. אכן חובה, אבל חובה זכות, לא חובה חייב. אתה לא מסכן? אז לפי מה שהאנשים מסתובבים, שהוא מגיע לבית כנסת, יש לו בכלל הווה מינה, מה, אני לא אגיע לבית כנסת? זה לא ככה, זה לא עומד, זה לא נכון ההסתכלות הזאת. וככה היצרה מפיל המון אנשים ומרחיק אותם בסוף. כמה אדם יכול לחיות בנכסיות? דוד המלך אומר ברוב חסדך ובביתך. אומר המדרש, תשמע מה שהמדרש אומר, אז תבין שזה בדיוק הפירוש, כמו שאני אומר. המדרש אומר על הפסוק הזה בירקות שמעוני, תסתכלו על הפסוק הזה, ותהילים. אומר דוד המלך, אני דוד, אז אני כמוהם, כמו היושבי קרנות. דוד המלך מרגיש, איפה המקום הטבעי שלי? בבר, לא, בבר עם הפושים. זה המקום הטבעי שלי. זה המקום המתאים בשביל מי אני. שואלים אותו, אז רבי דוד, אז איך השומר הכניס אותך לבית כנסת? לפי דבריך שאתה סובר, שאתה אומר מה שאתה אומר על עצמך. אז איך השומר הכניס אחת כמוך? סומר רבי למלך, ברוב חסדך אבוא ביתך. המדרש כן אומר ככה, בפרוטקציה גדולה. נו, אז כמה אנחנו צריכים להרגיש ככה? כמה אנחנו צריכים להרגיש ככה? כמה אנחנו צריכים להבין שזה לא דבר מובן מאליו, שאני בכלל יהודי? אומר רבינו הקדוש, רבותיי, יש פסוק. ששון ושמחה ישיגו ונשאו יגון ואנחה. אז רבינו מסביר ככה פשט. ששון ושמחה ישיגו את מי? את היגון ואנחה שהוא בורח. ששון ושמחה ישיגו ונשאו יגון ואנחה. פירוש הפשוט, כל אחד יודע, אבל רבינו מפרש, דורש, עיצה למעשה בעבודת השם. שמה? שהיצרה בא ליהודי, וכולנו נתקלים בזה. אדם פתאום מתעורר, לוקח תהילים, מתחיל להגיד ככה, קצת מתעוררות הלב. פתאום בא חלישות הדת. היצרה אומר, יעקב, על מי אתה עובד בעיניים עכשיו? מה אתה עכשיו משחק את זה לצדיק? הרי אתה כך וכך וכך, מזכיר לך כל מיני עוונות חטאים ופשעים שעשית במשך החיים שלך, אז כאילו מה אתה עכשיו עושה לי עוונות, משחק צדיק, אומר תהילים בכוונה. מה אתה עכשיו בא לי, מנסה להתפלל 18 בכוונה, הרי אתה כזה וכזה, כאילו, עזוב אותך. תראה את הפרצוף האמיתי שלך. אומר, אל תהיה צבוע. וכן בכל מיני נושאים בשיעורי תורה, וכן הלאה. שהיצרה בא מחליש, הוא רואה אותך, רוצה לקחת עצמך קצת לידיים, ורוצה קצת קרבת השם, אז ישר
הוא מראה לך מי אתה, עזוב אותך, הלך הביתה. כן? אז תראו מה קורה. אתה בבית כנסת אמר איתך, פה התפללת, אמרת תהילים, ככה קצת בהתרומות הנפש, ופתאום רואים האוויר שלך יוצא מהמפרשים, מי הוציא לך, היצרה שבאה לך, מזכיר לך כל מיני דברים לא בסדר שלך, ומראה לך כאילו מה אתה רואה. טוב, אתה יוצא לכיוון, תופס אותך רבי נחמן, אומר לך, אושי, מה קרה לך? ראיתי אותך מקודם באמת כזה משמק, ראיתי אותך מקודם אומר, תהילים, מה קרה לך פתאום? הוא אומר לך, אני מבין שקרה לך פה משהו. הוא אומר, כן, היצרה הזכיר לי, מי אני? אז אמרתי, באמת לא מתאים לי לשם פה בבית מדרש. זה לא המקום שלי, המקום שלי עכשיו יושב בבית ולעשות כל מיני שטויות. אז עוצר אותך הרבה, הוא אומר לך, או שאתה תורה. אותו קלף שיצרה הוציא אותך מהבית כנסת, באותו קלף רבי נחמן מחזיר אותך. מה הוא אומר לך? אומר לך, תראה את משה. הרי באמת, בינינו, גם אתה יודע, גם אני יודע, שבאמת אתה כזה גרוע. אכן, באמת עשית זה וזה וזה. אבל תתבונן מזה כמה, אם כן, כמה שמואב אותך. אם אתה כזה, אז למה אתה בחר יהודי? למה בעולם בחר אותך כיהודי? למה הוא לא בחר אותך כערבי? אם אתה באמת כזה, אז מה פתאום שבעולם בחר אותך? ואם בחר אותך, יש מסכן הרבה יהודים שהשם יחזיר את כולם בתשובה שלמה, שהם בחר לא יהודים מהתורה. יש שם יהודים שבקושי יודעים שהם יהודים. והם נתמו בין הגויים באירופה, באמריקה, באפריקה, בכל מיני מקומות, לא יודעים מהחיים שלהם. לעמתי לאלף אלף הבדלות, הערבים פה שחיים בינינו, יודעים יותר ממה שהיהודי באירופה יודע. בפרט שם ברוסיה, מה הקומוניסטים עשו, השם מרחם. אם כן בחר אותך כיהודי, אז מה אתה פתאום יושב פה בארץ הקודש, ביישוב ברכיה, בין אנשים יראים ושלמים, ואתה יודע מהתורה והמצוות? תבין איזה אהבה עזה לבור עולם יש אליך. כי אז הקמה ואת אהבה, כתוב בשיר השני. זה מין אהבה גדולה. שהקודש ברוך הוא לבחר אותי כבן שלו, בנים אתם לשם אלוקיכם, בני בכורי ישראל, צדיקים אומרים, כל יהודי הוא כמו בן יחיד של בורא עולם. אדם צריך להבין, לפי אני, לא מגיע להיות בסוכן. אבל רבותיי, לא תאמינו לי, אבל זה מה שקרה, אני הוזמנתי, גם אני, גרוע שמיגון, גם אני הוזמנתי לשם בצילד עם האמנותה, עם שבעה רואים. מה זה מראה לי? גם עליי נאמר הפסוק, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני, בעולם מחבק כל יהודי. כל יהודי, מי שרוצה להיכנס לסוכה, ברוך הבא, לא בודקים אחריך, לא בודקים מי אתה, מה אתה. אדוני, אתה התנהגת כל השנה ככה, אלא מה אתה עושה פה, לך מן. לא, אתה יכול לבוא. כל יהודי מוזמן. אבל תבינו את האהבה הגדולה שיש לבורא עולם. אני נותן את זה תמיד במשל. מלך בשר ודם, שהזמין אחד השרים שלו לארמון המלך לאכול איתו ארוחת ערב. ובאותו סעודה הוא גם הזמין כפרי. שהכפרי הזה לא קשור בשום דבר למלך. הוא לא מרגל של המלך, הוא לא מהמשטרה החשאית, הוא לא קשור למלך בכלל, הוא כפרי כפשוט. גם הוא הוזמן באותו ארוחה. מי יותר מרוגש ושמח? השר או הכפרי? הכפרי בעצם הורמונים יותר. השר שהוזמן, הוא מחכה לזה, זה מגיע לו. הרבה מוסר נפש, למלך, למדינה, מגיע לו. לאכול איזה ארוחה עם המלך. אבל הכפרי הזה, מה לו ולמלך? רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא בחר את הצדיקים, זה מובן. אם לנו היה יכולות לבחור ילדים כמו רב שמעון בר יוחאי, לא היינו בוחרים כאלו. מה זה חידוש? אנחנו רק לא יכולים. אם לנו היה כאילו מתנות, לתת לכאילו ילדים צדיקים כמו רב שמעון בר יוחאי, כזה תורה, כזה סוכה, ארבעת המינים, כל המתנות הנפלאות, אם לנו היה אפשר לבחור כאילו ילדים ולתת להם כאילו מתנות, גם אנחנו היינו עושים את זה. זה לא פה חידוש. אבל ריבונו של עולם, מה בחרת אותי? הצדיקים זכו להתפשטות הגשמיות, אנחנו כולנו כמטה, סליחה שאני אומר כולנו, אבל אני לפחות, אני לא יודע, אתם פה אנשים מסתם הם למד ו' צדיקים. אבל אני כולי בהתפשטות הרוחניות, כולי שקוע בגשם. מה בחרת אותי? מה הזמנת אותי, רבונו של עולם? אני הרבה פעמים הולך הביתה בליל שבת או בליל חג,
ואני לבד עם השם, אבל אף אחד לא בשר ודם לא איתי, אני מרים עיניים לקדוש ברוך הוא, ואני אומר, רבונו של עולם, תראה, אם אני עכשיו יגיע הביתה, אתה לא תיתן לי להיכנס הביתה, לערוך את השולחן של שבת או חג, אני אבין אותך, אתה צודק איך שאני נהגתי כל השנה או כל השבוע, לא מגיע לי, זה מובן לי. אבל אם אתה כן תיתן לי להיכנס ולערוך שולחן שבת, לעשות קידוש ולהשאיר את הסמירות ולהגיד דברי תורה ולאכול סעודת שבת, אני אהיה לך אסיר תודה. ככה דוד המלך מלמד יהודי. ככה צריך יהודי להסתובב. שכולנו מוזמנים כל בוקר מהקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, מזמין אותך באופן אישי, תבוא לארמון שלי, בית השם, בית הכנסת, ארמון המלך. כשאתה מגיע לבית הכנסת, אם גם ייתן לך רק כוס מים וכוס מיץ ועוד כוס תה וקצת עוגיות, גם זה כבוד גדול בשבילי. אתם יודעים מה קורה אצל הדמורים? או אצל בבות אמיתיות, שנותן לך קצת וודקה או ערה, או קצת איזה תפוח או משהו, איזה כבוד זה, ועוד הוא נותן לך את זה עיני כולם. בואו רבותיי, מה הקדוש ברוך הוא נותן לנו כל יום במשך השבוע, במשך ימות השנה? כל יום אתה מגיע לבית הכנסת, לא פחות, מה בעולם נותן לך מתנה את הגלימה שלו, הטלית זה הגלימה שלו רבותיי. מה זה התפילין, הכתר, איפה יש ברך בשר ודם, ייתן לך את הגלימה רק בשביל להצטלם. אל תעיז לבקש, יש ספק שאם אתה מורה במלכות יכולים לראות בך במקום חס ושלום. אל תבקש בכלל. עצם הבקשה שתבקש את מהמלך את הכתר ואת הגלימה, זה מרידה במלכות. אפילו רק תצטרך. זה חוצפה. ובורא עולם, לא פחות ולא יותר, מי שרוצה מוזמן לבית השם כל יום, ואתה מגיע לשם לא רק כוס קפה מקבל, גם את הגלימה שלו ואת הכתר שלו. ועוד מקבל סידור ביד, הוא אומר לך, תחילה. ועוד אומר לך, רבותיי, נתן לך סידור ביד, ומבקש, הבורא עולם מתאווה לתפילות של יהודי. אבל למה אתה יודע איך אני מתפלל? כולי בהתפשטות הרוחניות. בקושי זוכה לכוון מילה פה, מילה שמה. תשמע, אני לא מדבר מי שזוכה לכוון, מי שזוכה אשר לא ואשר חלקו יחל כימו. אבל רוב הציבור יודעים, אתם יודעים, הבעל שם טוב אחרי התפילה היום אומר שלום עליכם לבעלבטים. אמרו רבינו, למה אתה אומר לנו שלום עליכם? היינו פה במניין אצלך. אז הוא אמר, כן, אתה נסעת לשוויץ ואתה נסעת לפה ולשם, עשית עסקים באמצע התפילה. אני אומר לך, שלום עליכם. נתן לך עלייה, תברך הגומר. מבינים, אה? אז למה פה לא נותן לי סידור? למה נותן לי את הזכות לדבר בפניו? שהוא ידע איך אני מדבר. אבל מה אומר באמת שלום המלך בשיר השירים? מה כתוב במדרש? ותגלו עליי אהבה, כתוב בשיר השירים. אז זה הדגלים שהיו במדבר, זה עליי אהבה, זה דבר גדול מאוד, האחדות בישראל, דגלים וכו'. בא המדרש שדורש עוד שתי פירושים. ותגלו עליי אהבה, אומר המדרש, ודילוגו עליי אהבה. ודילוגו, לשון דילוג. יש הרבה פעמים, איך יש פה סידור בבקשה? תחילה. תראו, קורה הרבה פעמים מרוב הצרות ואיסורים שיהודים עוברים ומרוב היצרים וכו' וכו', אדם מתחיל ויש כנראה איזה שם שהוא כיוון ועשה אקספרס. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תדעתך, ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. מה צריך להמשיך? אלוקי אברהם. אבל מה קרה? שנראה כיוון איזה שם. ומה שקרה, אקספרס. מה כתוב? שימו לב. ואתה ברחמך הרבים תחפוץ בנו ותרצינו ותחזינו וכו'. מתחילים אחר כך, אחרי מחזיר שכינתו לציון, אומרים, מודים אנחנו לך, שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. אז במקום להמשיך אלוקי אברהם, הוא אומר לעולם ועד צורנו צור חיינו. לא שהוא רצה את זה. מרוב שהוא טרוד בצרות, מרוב שהוא טרוד ביצרים, מרוב שהוא טרוד אני לא יודע למה, בשלום בית, בבית עם ילדים, או כל מיני מחלות שהוא סובל, מחושים וכאבים, אז הוא לא שם לב. אז הוא אומר, ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, במקום אלוקי אברהם, הוא אומר לו, לא אמר צורנו, הוא אומר, עושה שלום, הוא לא מבין, מה קרה פה?
איך הגעתי כל כך מהר לתחנה? סייעתא דשמיא, אה? אבל הוא לא עשה את זה במזיד. הוא צעד לא שם לב. הוא אומר על זה המדרש, בדילוגו על האהבה. היהודי הזה בא בתמימות, התפלל. רצה להתפלל גם בכוונה, ומהתחלה עד הסוף. רק מרוב תרדות, מרוב לחצים, מרוב כאבים, מרוב קשיים. אז הוא לא שם לב. הסתכל בסידור, הוא לא רואה. העיניים זה שחור, מרוב הצרות. הוא לא רואה אותיות. אז הוא סומך על מה שהוא יודע בפה. יש עוד הרבה דוגמאות כאלה. אומר הקדוש ברוך הוא, הדילוג הזה, היהודי הזה בא בתמימות להתפלל, זה גם על היה. או, יש עוד פשט במדרש שמה. ו... לגלוגו על היה. לפעמים לא אומר נכון את המילים, וזה יוצא לג על השם. אבל הוא לא אומר את זה בכוונה, שהוא רוצה ללוג על השם. הוא אומר את זה בתמימות ובפשיטות. רק הוא מרוב שטרות, הוא לא שם לב שהוא הוציא מילה שזה לג על השם. הוא אומר בור עולם ולגלוגו על היעבה. בסך הכל היהודי בא בתמימות, הוא כן רוצה. להתפלל מילה במילה, ולהוציא את המילים כמו שצריך, ולכוון כמו שצריך. מסכן. שיקורים ולא מיין, מסוממים ולא מסמים. השם מרחם. זה הנקודה, כדי להחזיק את הרצונות ואת הכיסופים, לזכור תמיד את השם. ותמיד לזכור איך יהודי צריך להיראות. אבל תקווה ממושכת. תוחלת... אי אפשר שאדם כל הזמן רק ירצה את השם ולא יהיה לו שום נחת. מה הנחת שלנו בינתיים? שאנחנו בתוך כל אחד בבוט שלו, בעולם בחר אותך כיהודי, בעולם אוהב אותך. תראה איזה אהבה הוא מראה לנו בסוכה. אוי, איזה אהבה, איזה אהבה. אוי, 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 איזה אהבה גדולה הוא מראה לנו בסוכה. אז תראי כמה שם רוצה אותך קלה כמו שהיא, כמו שאתה, כמו שמגרועים. תראה כמה שם אוהב אותך, בוחר אותך, מניק לך, כל טוב, ברוכנית וגשמי. אלא עדיין ובדי אנחנו חוקים משלימות, החוק מאוד מאוד, אלפי שנות אור. אבל כל היום תתעסק מה שכן יש. חז"ל אומרים, אותו דוד המלך, מה אומר? פסוק אחרון, כל הנשמה תעלה לי הללויה, על כל נשימה נשימה תעלה לי. כשאדם, אני מסיים בזה רבותיי, אנחנו חושבים, למה אני נושם? זאת אומרת, יתוש גם נושם. עיזים באדם חיות גם נושם. למה שאני לא נשם? מה אני שונה מכולם? נושם. היי, אתה, מה תגידי, יש מונשמים מורדמים בבית חולים? מה זה קשור אליי? מה כולם? כמה אחוזים מונשמים ומורדמים מכך שיש פחות או יותר 8 מיליארד בני אדם? אז כמה אחוזים מונשמים? לא יודע, 0.0, אני לא יודע כמה. אז כאילו מה זה קשור אליי? מה אתה רוצה ממנו? אני נושם, וגם כולם נושמים. זה לא נכון, זה שקר, הגישה הזאת. הגישה הזאת, זה מביא את כל הצרות. אדם צריך לדעת, אומר דוד המלך, על כל נשימה ונשימה תעלה לי. על כל נשימה תראה את האהבה העזה שבעולם יש לו אליך, שהוא נותן לך לנשום רגיל, בלי להנשים אותך. אני רואה בעיניים, כמה עיוורים יש רבותיי, 0.0, אני לא יודע כמה. למה אני רואה? בגלל כולם רואים, גם יתושים רואים, אז גם אני רואה, מה אתה רוצה? זה לא נכון, אתה טועה בגדול. אתה רואה שבאת בעולם, מזרים לך כל שנייה, כל אלפית שנייה, כוח ראייה ברוב טובו וחסדיו עליך. לא משהו אחר. אז הכל חסדים. כל פעם שבאים מבית כנסת צריכים לזכור, זה לא המקום הטבעי שלי. זה פה חסד גדול שהשם עושה איתי, הביא אותי לבית הכנסת. זה לא מובן מאליו שמניחים תלית תפילין. זה לא מובן. זה חסד. זה לא בגלל שמיום הבר מצווה אני מניח תל איזה תפילין בגלל זה. זה לא נכון, כל יום זה חסד חדש. ועל זה אנחנו מברכים כל יום, כל ברכות השחר. ועל זה מברכים כל יום מחדש, השבחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ועכשיו כל יום אומרים את זה במוסף ובחג בעצמו. אומרים את זה 4 פעמים. אתה בחרתנו מכל העמים. אהבת אותנו ורצית בנו. שימו לב מה אנחנו אומרים. שימו לב, אתה בחרתנו מכל העמים, למה?
איך כתוב? אמרנו בהגדה, עוד חצי שנה, נגיד את זה שוב. איך כתוב שם? התחלה, התחילה היו עובדי עבודה זרה בוטי. ועכשיו קרבנו המקום, ולמה? הוא בא לקחת גוי מקרב גוי, גם אנחנו במצרים, כתוב מדרש, שעבדנו עבודה זרה. אז למה? מה אנחנו שונים מהמצרים? מה אנחנו שונים מכל העמים? אין הסבר מה אנחנו שונים. זה רק השם יודע מה אנחנו שונים. אבל אנחנו נקראים עם סגולה. כשאתה הולך לאיזה אדמור, נותן לך איזה סגולה לפרנסה, אתה לא מבין בשכל, בהיגיון, מה קשור הסגולה הזה לפרנסה. אין שום קשר. זה לא דבר הגיוני. מה שהשם בחר אותנו להיות לעם סגולה זה סגולה. זה לא דבר הגיוני שאתה בחרתנו מכל העמים. שאתה אוהב אותנו ורוצה בנו ורוממתנו מכל הלשונות וקידשתנו במצוותיך וקרבתנו מלכנו לעבודתך. משמך הגדול והקדוש עלינו קראת, זה דברים לא מובנים, זה דברים שכל יום וכמה פעמים ביום היהודי צריך להתבונן בחסדי השם וטובו עליו. וואי, תראה אני נושם, תראה אני רואה, אף פי שפגמתי בעיניים, פגמתי בדיבור, ועדיין אני נושם, עדיין רואה, עדיין שומע, עדיין יכול לאכול, וזה מתעכל. זה הכל חסדים. זוכים לשב פה בארץ הקודש, כמה יהודים לא זוכים לשב בארץ ישראל. זה הכל חסדים רבותה, זה דוד רבים ובנים האלה, ואם אדם חי ככה, שמבין הכל זה חסדי השם, אז זה כבר לא יהיה תוחלת ממושכת. לא יהיה פה תקוות ואכזבות. יש פה הרבה הרבה שבעולם מניק לנו כל טוב וטוב, ומאלה זה ייתן לך כוח, עד הרבה, תגיד עד הרבה. אם בעולם, אחרי כל מה שאני לא בסדר, כל כך הרבה מניק לי כאלו דברים נפלאים, כמו ראש השנה, יום כיפור, סוכות, הקרבה וזאת שמות מת חנוכה, ט"ו בשבט, ופורים, ופסח, ושבועות, כל החגים, הנפלאים האלו, שזה כל כך משפיע עלינו, כל כך הרבה השפעות טובות, ומעניק לנו כאלו דברים, אז כמו שמעניק לנו את זה, ומעניק לי כל יום שאני רואה לבית הכנסת, ותעלית תפילין, ומזוזות, וכשרות, וטהרה, וכו', הוא גם יכול להעניק לי, שאני אהיה איש כשר באמת, שאני אוכל להתגבר על הכעסים שלי, שאני אוכל להתגבר על העיניים שלי, לא להסתכל, להיות באמת קדוש וטהור כמו הבבא סאלי, ויותר גם כן. כן, בעולם יכול להעניק לי, ואני רוצה את זה. חז"ל אומרים, חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. כן, כל יהודי צריך לחשוף, להשתוקק, וזה בידך. על ידי זה, ובוודאי נזכה, השם יזכה אותנו, שנזכה כולנו. ברוך השם, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. באמת, יתקיים בנו ועשיינו השם אלוקינו, את ברכת מועדיך, ורוחנית וגשמית לנו לכל ישראל. ולאחל פה לכולם, מי שצריך, זיווג הגון. מי שנשוי, שיש לו בית, שכינת ישראל בינינו. תהיה רב אחלה ושלום ורעיוס. השם ייתן פרנסה טובה לכולם. השם ייתן דירות בלי משכנתות לכולם. רכבים בלי משכנתות. ושנוכל לעבוד איתם ובריאו את הגוף והנפש, רפואת הנפש, להאריך גם שם טובות, הכל עבודות טובית ברעה. נזכה כבר לגאולה שלמה, אמן ואמן. מי שרוצה, הבאתי פה ספר מהשיעורים, ניקח תכסיסי מלחמה, זה עולה 35 שקל.